את הרצאת הפתיחה בכנס יישא פרופסור משה בר אשר. פרופסור משה בר אשר, פרופסור אמריטוס בחוג ללשון עברית, הוא בלשן וחוקר תולדות יהדות ספרד. הוא מכהן כנשיא האקדמיה ללשון עברית, אשר בה נושא גם תפקידים נוספים, יושב ראש המערכת של המילון ההיסטורי ללשון עברית, עורך את כתב העת המדעי של האקדמיה לשוננו, וכן עורך את הסדרה אסופות ומבואות. כמו כן, הוא מופקד על הקתדרה לחקר הלשון העברית, על שם חיים נחמן ביאליק באוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור בר אשר הינו גם חבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. הוא חתן פרס ישראל לשנת תשע"ג, חתן פרס בן צבי לשנת תשס"ב, חתן פרס רוטשילד לשנת תשס"ח, וחתן פרס אמת לשנת תשע"ב. ספר היובל לכבוד צאתו לגמלאות מהאוניברסיטה, שערי לשון, מחקרים בלשון העברית, בארמית ובלשונות היהודים, חובק שלושה כרכים עבי כרס שהשתתפו בכתיבתם 99 חוקרים מלומדים. אני מבקש להזמין את פרופסור בר אשר להעלות את הרצאתו על דמויות הוד של חכמי המגרב במאה ה-20. בכבוד.